אחד הדברים שאנחנו מתמודדים בכלל או בפרט בתקופה הזאת זה כל ענייני הפרנסה. הפרנסה קשה, באופן כללי הפרנסה קשה. חז"ל לימדו אותנו עצה. איך זוכים לברכה בפרנסה? כבד את אשתך למען תתעשר. זאת אומרת שכשאדם מכבד את האישה, על ידי זה הוא זוכה שיהיה לו ברכה בפרנסה. מהו הכבוד? שחז"ל אומרים, כבד את אשתך, מהו הכבוד? או איך מקיימים את זה גם הלכה למעשה? הכבוד הוא כאשר אנחנו מבינים שהאישה באישיותה, בנפשה, במהותה היא שונה מאיתנו, ואנחנו מבינים את הנקודה הזאת, ואז אנחנו מחזקים בתוכנו את הרגישות ואת הסבלנות, גם שבעינינו זה נראה כשטויות. ואם אדם בא הביתה אחרי יום עבודה או יום לימודים שהוא היה בפסגת העולם, והאישה מתחילה לדבר איתו על דברים של קטנות לפי דעתו באותו רגע, הילד הזה יתנהג ככה וזה זרק בוץ והתבשיל לא הלך לי והעגבניות התייקרו, והבן אדם חושב הרבה פעמים, מה לי ולדברים האלה? אני הייתי ברומו של עולם, אולי בעסקים, אני עשיתי עסקים חובקי עולם, בתורה אני הייתי בעולם האצילות, מה עכשיו לי ולמחיר של עגבניות? מה זה משנה? אדרבה, צריך לדעת, עיקר שלמות, השלמות שלנו שאנחנו יכולים לקבל בהבנה, בסבלנות, באהבה, גם את השיחות האלה, גם את המצבים האלה. אומרים חז"ל, על ידי זה האדם זוכה לשפע ולברכה בפרנסה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.